זה המקום עם אהוד בנאי. שלום לכם, אהלן וברוכים הבאים אל זה המקום ואל זו השעה. לפני כמה תוכניות דיברנו על נושא הזמן, אבל על נושא המקום עוד לא דיברנו. ונראה לי באמת שהגיע הזמן לדבר על מקום בתוכנית ששמה זה המקום, לא? והשירים שבחרתי לתוכנית הזו הם לאו דווקא שמות של מקומות, אלא דווקא שירים שמתייחסים למקום בצורה הארטילאית שלו. מקום כמקום. אז בטח שכל אחד מכם וכל אחת מכן נמצאים עכשיו באיזשהו מקום מסוים, בבית, במכונית, בעבודה, בדרך מפה לשם. התודעה שלנו בנויה מתפיסה של מרחב, מקום שבו אנו נמצאים, ושל זמן שחולף, שאיתו אנחנו חולפים במקום. והנה אנחנו נמצאים כאן, במקום הזה שנקרא אולפן, ואתם שומעים אותי במקום שהוא בעצם תדר שלא תופס מקום במרחב, ובכל זאת זה מקום, וזה פלא גדול בעיניי. מקום שאיננו מקום, כמו תחנת רדיו, אתר אינטרנט, ואולי על זה אמרו חז"ל, די באתר עדן ודי בכל אתר ואתר. ואת התוכנית הזאת נפתח בשיר ששמו כשם התוכנית, זה המקום. This is the place, Red Hot Chili Peppers. Oh.
gasoline, can I picture Wolverine? On the day my best friend died, I could not get my copper clean. I don't wanna take it up with little Joe. Hot Chili Peppers, This is the Place, זה המקום, ואת ספרי, זה המקום, פתחתי בשורות הבאות. היו אלה ימי הביניים, אמצע שנות ה-70, בין לבין, גרתי בבית הוריי ועבדתי בדואר גבעתיים. לא מכבר חזרתי מרחוק והתכוונתי לצאת שוב, והפעם לא אל מעבר לים, אלא כאן, בארץ ישראל. המרחב הקדום והעכשווי קרא לי לצאת אליו, לחקור אותו ולגלות אותו. משהו מסתתר באדמה הזאת וצריך להתחיל לחפור. יש באוויר מוזיקה שצריכה להישמע. מדי פעם יצאתי לגיחות של יום או יומיים כמרגל את הארץ, לראות לאן נושבת הרוח, איפה הכוכב שלי זורח. לא בדקתי מחירי דירות או אפשרויות עבודה, חיפשתי משהו אחר לגמרי שעדיין לא היה לי ברור, כמו אברהם שיוצא מחרן לכיוון בלתי ידוע ומחכה לסימן, זה המקום. ובאמת, אברהם אבינו מתחיל את מסעו, שהוא גם המסע שלנו, בציווי, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך. הוא ממשיך בציווי בפרשת העקדה, לך לך אל ארץ המוריה. והכתוב ממשיך, וישכם אברהם בבוקר וכו', ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. הקדוש ברוך הוא שולח את אברהם ליעד בלתי מזוהה, אחד ההרים אשר אומר אליך, ומתבקשת איזושהי הנחיה שתסביר לו איפה המקום הזה, אבל אין שום הסבר, ולמרות זאת, אברהם מוצא את המקום בכוחות עצמו, והכתוב אומר ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. איך הוא יודע שזה המקום? אז חז"ל אומרים לנו, וירא את המקום מרחוק. מה ראה? ראה ענן קשור על ההר. אמר, דומה שזה ההר שאמר לי הקדוש ברוך הוא להעלות את יצחק בני עליו. אמר לו, אברהם ליצחק, בני, רואה אתה את מה שאני רואה? אמר לו, כן. ואומר הרב רונן נויברט, שישנו הר נוסף המצוי במדבר, עליו היה קשור הענן, וזה הר סיני. והיהי ביום השלישי, ביות הבוקר, והיהי קולות וברקים וענן כבד על ההר. עם ישראל גם הוא, כמו אברהם אבינו, רואה ביום השלישי ענן קשור על ההר. ומדרש נוסף אומר לנו שהר סיני זה בעצם הר המוריה שנתלש ממקומו והגיע למדבר. אז אפשר לומר שהראייה של אברהם אבינו היא ראייה של המקום מעבר לזמן, של הזמן העתידי, של מתן תורה בסיני ושל העיר ירושלים אחרי אלפי שנה, בזמננו אלה, שהיא מלאה בצאצאי צאצאיו של אברהם. והראייה הנבואית הזאת, לראות את המקום רחוק, במובן של זמן רחוק, נותנת לאברהם את הכוח לבצע את מעשה העקדה מתוך ביטחון גמור ואמונה שלמה, שליצחק יהיו צאצאים למרות הכל, ובגלל זה הוא קורא למקום ההוא השם יראה, לומר שישנה ראייה רחבה של זמן מעבר לתפיסה האנושית הצרה, ומכאן אולי מקור השם ירושלים, יראו שלם, ראייה שלמה. וזהו ניצן חן רזאל, מתוך אלבומו מוצא מקום, בשיר מוצא מקום. בית הכנסת הקטן בעמק, צריף ישן, גג אסבסט אפור. אני יורד לשם עכשיו, תמיד טוב לחזור אל האור של ערב שבת.
שקט מסביב סוף יום, אוויר טוב של קצה השכונה ממלא את המקום. הרב בנימין זיכרונו לברכה מקבל בחיוך את פניי, בזמן לא ראינו אותך, עיניו מאירות אליי, בבקשה שיש מקום, אני יושב, מוצא מקום. לוקח את הספר הכי קרוב לידי, לוקח לי זמן למצוא בו את עצמי, בין השורות בשלל מילים, קולות יורדים ועולים, כולם שרים עכשיו יחד, בשקט מצטרף אל הצילים, אל הניגון שחודר לי אל תודה באוזנה. חביבי בוא תישאר, עיניו מאירות אליי, אנחנו עוד יושבים ויש מקום, אני נשאר, מוצא מקום. ממשיך עם הספר הקרוב שבידי, יותר ויותר רואה בו את עצמי, בין הפנים, בין הדורות, מילים הולכות ומתקרבות, כולם קוראים עכשיו יחד, בשקט מצטרף אל הצלילים, אל הניגון שחודר לי אל הלב. את הקטן בעמק, צריף ישן, גג אסבסט אפור, אני יורד לשם עכשיו, תמיד טוב לחזור אל ההתחלה, לך דודי לקראת קלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ניצן חן רזאל, מוצא מקום. אל המקום ההוא הגעתי בערב קיץ אחד, במסעית, במסגרת יציאה של תנועת הנוער העובד והלומד לתהלוכת לפידים. מרחק הנסיעה מהעיר אל המקום ההוא היה לפי מה שאני זוכר פחות או יותר כחצי שעה. המסעית חנתה במגרש כלשהו ואנחנו ירדנו, הסתדרנו בשלשות, הדלקנו את הלפידים והתחלנו לצעוד אל תוך המקום תוך כדי שירה של שירי מולדת. איפה זה היה המקום הזה? אני לא יודע. לפעמים אני מגיע למקום מסוים ונדמה לי שזהו המקום. קריית שלום, בית דגן, עקרון, יבנה. אני לא בטוח. דבר אחד אני בטוח, זה היה מקום של עולים חדשים, אולי איזו עיירת פיתוח בשלבי התהוות.
הייתה שם רחבה מאוד גדולה, מוקפת בתים וחנויות, ואנחנו הלכנו, עשינו שם סיבוב עם הלפידים הבוערים ושרנו. האנשים הסתכלו עלינו באדישות מסוימת. הם לא היו נגד, אבל גם לא ממש בעד. לא זוכר חיוכים או תשואות, אבל זוכר את הריחות. ריחות של על האש, פלאפל, קפה, גרעינים כלואים. ריחות שעוררו לי את התיאבון וגרמו לי לרצות לצאת מהתהלוכה ולהישאר במקום הזה. היה שם משהו מסוים שגרם לי לרגע אחד להרגיש נבד. שנים אחר כך, כשהגעתי לעיירות קטנות ביוון או בספרד או בקווקז, נזכרתי במקום ההוא, שהיה בו משהו מאוד שונה וחוץ לארצי ויחד עם זה מקומי לחלוטין. המקום הזה חוזר אליי שוב ושוב, וכל כך הייתי רוצה לדעת איפה זה היה. אבל אני יודע רק שזה היה כאן, בארץ ישראל. ארץ לילות הקיץ עם הפלאפל, התחינה, הגרעינים השחורים והקפה הקלוי. עולים חדשים יושבים במרפסות, בפתח בתיהם ובבתי הקפה, ומסתכלים בדממה על נערים ונערות שמגיעים לפתע פתאום מגבעתיים עם חולצות כחולות ולפידים בוערים. ובשבילי הייתה זו אולי הפעם הראשונה שנסעתי למקום קרוב והרגשתי רחוק. Yeah.
אין מקום אחר, מה שינה. לא מזמן בתוכנית על הזמן, אני הבאתי מתוך ספרו של הוגה הדעות היהודי אברהם יהושע השל, שהוא דיבר על קדושת הזמן. ומעניין מה הוא אומר על קדושת המקום. אז אני רוצה לקרוא לכם קטע מתוך הספר, ספר השבת של אברהם יהושע השל. בעשרת הדיברות הוא אומר, אין זכר למקום קדוש. אדרבה, לאחר מעמד הר סיני נאמר למשה, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. המודעות לכך שהקדושה אינה מוגבלת למקום מסוים, היא זו שאפשרה את צמיחת בתי הכנסת. בית המקדש היה קיים בירושלים בלבד, אבל בתי הכנסת היו בכל כפר. ישנם זמנים קבועים לתפילה, אבל אין מקומות קבועים לתפילה. במקרא, שום חפץ או מקום אינם קדושים כשלעצמם. אפילו המקום בו עתיד היה להיבנות המקדש בארץ המובטחת לא נקרא מעולם מקום קדוש. ומקום המקדש לא נקבע בזמנו של משה. למעלה מ-20 פעם נאמר שמיקום המקדש יהיה בכל מקום אשר יבחר השם אלוקיכם. ועוד אומר אברהם יהושע השל, שבית המקדש אומנם התקדש, אך קדושה זו איננה קדושה עצמית, כמו קדושת השבת. והנביאים אמרו, כה אמר השם, השמיים כסאי, והארץ אדום רגלי. איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי. אם אלוהים נמצא בכל מקום, כיצד נוכל לומר שהוא שוכן במקום מסוים? אם אלוהים ברא את הכל, כיצד יוכל האדם ליצור דבר עבורו? עד כאן דבריו של אברהם יהושע השל. הוא באמת מעניין שבתפילת מוסף בשבת, בקטע נשגב מאוד שנקרא קטר, אנחנו אומרים מצד אחד, כבודו מלא עולם, ומצד שני, משרתיו שואלים היה מקום כבודו להאריצו. והרי משרת אמור לדעת בכל רגע נתון, איפה נמצא האדון שלו. הנה, יש לנו את הסיפור על רבן יוחנן בן זכאי, שהבן שלו היה חולה, ואשתו אמרה לו תתפלל על הבן, והוא ביקש מרבי חנינה בן דוסה שיתפלל על הבן, והבן אמנם החלים ועברי. ואז אשתו אמרה לו, למה אתה לא התפללת? לא, אתה בעצם גדול הדור. הוא אמר לה, כן, נכון, את צודקת, אני כמו ראש הממשלה, כמו שר חשוב שרוצה להיפגש עם המלך. אז צריך לפתוח יומנים והמזכירות, צריכות לתאם זמן, אבל רבי חנינה בן דוסה הוא כמו עבדו של הקדוש ברוך הוא, הוא יכול בלי לדפוק בדלת אפילו להיכנס בכל רגע נתון. אז הנה, אנחנו רואים כאן שמשרת אמור לדעת איפה נמצא אדונו, אז איך זה שמשרתיו שואלים, היה מקום כבודו להאריצו? זאת אומרת, יש כאן איזושהי סתירה, ואולי זה המתח של החיים שלנו כאן. אנחנו מרגישים את הנוכחות של כוח עליון שברא ומחיה את הכל, אבל מצד שני הוא מסתתר, ואנחנו לא יודעים איפה הוא נמצא. ובכל זאת, קטע התפילה מסיים ואומר, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד השם ממקומו. יש לך מקום, יש לך טיסה משולמת מראש, יש לך מקום, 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 אין לך עבר. יש לך ארמה של קסטות וספר תפילות, יש לך מקום, אין לך עבר. יש לך טיסה חמישי בשלוש, יש לך מקום, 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 אין לך עבר. יש לך עבר בבוקר, את סימנת עם טוש צהוב את הלכלוך, את יודעת, את סימנת אותו. השמיים לא היו כחולים כשהעולם הפוך, את יודעת, את המצאת אותו. אחר כך זמן להיזכר לאיפה התכוונת להחליט, להוציא את היד מהחלון ולעשות חור בשמיים חולים.
פשוט לא ידענו איך. כמה יפה, יוסי בבליקי מתוך אלבום המצעדים, יש לך מקום. מעניין שהאל ביהדות הוא מופשט, ואינו תחום לזמן או למקום מסוים, ויחד עם זה אנחנו מכנים את הקדוש ברוך הוא המקום, בביטויים כמו בן אדם למקום ועוד. במדרש שיש לנו בספר בראשית רבה, מופיע הדבר הבא. רבי הונה בשם רבי אמי אמר, מפני מה מכנין שמו של הקדוש ברוך הוא וקוראין אותו מקום, שהוא מקומו של עולם, ואין עולמו מקומו. כלומר, אפשר אולי לומר שהקדוש ברוך הוא לא ישות שנמצאת בתוך העולם, אלא להפך, העולם נמצא בתוך הקדוש ברוך הוא. לפי חוכמת הקבלה, כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הוא יצר חלל פנוי בתוך עצמו, ובתוכו נברא העולם. אז אפשר לומר שכמו שהעובר נמצא בתוך אמו, בחלל הרחם, כך גם עולמנו זה מסתובב סביב עצמו, בין חושך לאור, כשהוא בחלל הרחם של אלוהים, ויהי רצון שיהיה תמיד עטוף ברחמים ובחסד. אז ריבונו של עולם, תן לנו יד, תן לנו מקום אצלך בעולם. Oh
מקום אצלך בעולם. תני לי את, תני לי מקום, תני לי את, תני לי מקום אצלך בעולם. זה אני מנגן לך, מנגן לך ניגון. זה אני שלוקח אותך לטיול. תני לי את, תני לי מקום, תני לי את, תני לי מקום אצלך בעולם. תני לי את, תני לי מקום, תני לי את, תני לי מקום אצלך בעולם. מאיר בנאי בקול שבוקע שערי רקיע, מבקש, תני לי יד, תני לי מקום, אצלך בעולם. אנחנו כאן בזה המקום, מדברים הפעם על ענייני מקום, ואני רוצה להביא לכם משהו שאומר זלי גורביץ' בספר שנקרא על המקום. וכך הוא אומר, לא במקרה ספר בראשית מתחיל במקום, כי התחלה מחייבת מקום. קשה אם בכלל לדמיין התחלה נטולת מקום. כדי שמשהו יקרה, יתחולל, יתחיל, יש ליצור זמן ומקום. הצמד הזה הוא צמד ראשוני, בראשיתי. לא ניתן לפחד זמן ומקום למושגים אחרים ראשוניים מהם. ויותר משאנחנו מבינים מקום וזמן, הם מעידים עלינו, משמשים נתון עמוק מכל פירוש. כך גם אם מקום הוא נתון ראשוני. אין לו מילה משלו, אלא שלילה. אם מקום, חסר בית מעיד על משהו חסר. גם אם מתפשט ממקומו, מביתו או מבעליו, במו ידיו. מקום פירושו לא רק התחלה, אלא גם סיום. יש לסיים אותו, להופכו למסוים, בעל צורה מסוימת. זה מה שממקה מקום, שם נקודה, מתחיל פרספקטיבה, מושך קו אופק, יוצר עולם, בורא דמות, תולה תקווה, מקדם עלילה. בשני מובנים אלה של התחלה וסיום, יציאה ושיבה, מקום הוא נתון ויצירה. אי אפשר בלעדיו, ועדיין הוא תלוי הקמה. לא רק במובן הפיזי, כמו בניית קן, מלונה, בית מחולק לחדרים עם חצר וגן, עיר או ארץ עם גבולות, אלא במובן התרבותי. יצירת והנחלת שפה, טקסט, מיתוס, היסטוריה, אתוס, גבול, חוק. המושג החברתי-תרבותי, שיח ושיחת המקום, הכרוך ביחסים ובקשר, גם עם יחסי איבה או קשר שלילי, הוא המגדיר פיסת קרקע, נקודה, נוף או מבנה כלשהו כמקום. מקום מוקם וממוקם בין אנשים, בתוך מושגים, הוא פותח את עצמו בכך לשונות ולהשתנות, ליחסיות תרבותית ולהמצאה אנושית בלתי נדלית. עד כאן, זלי גורביץ'. ומכאן אנחנו עוברים למרק קנופלר, והוא מדבר על מקום שבו היינו פעם, a place where we used to live. This empty kitchen where I'd while away the hours,
just next to my old chair. Usually have some flowers. The shelves of books, even the pictures, everything's gone. But my heart is hanging on. If this old neighborhood survived us both, all right. Don't know that it withstood all the things that took our life. You on the stair, I can see that everything's gone, but my heart is hanging on. Once I was a little used to wonder what she would be. Went out into the big wide world. Now she's just a memory. There used to be a little school where I learned to write my name. Time has been a just a place where we used to live. It's just a place where we used to live. Now in another town, you lead another מרק נופלר בשיר געגועים אל מקום שפעם הוא חי בו. לפעמים אני שואל את עצמי לאיזה מקום הייתי רוצה להגיע אם הייתה ברשותי מכונת זמן, ובדרך כלל אני עונה לעצמי שהייתי רוצה לעשות שבת בציפורי בגליל התחתון, בערך 100 שנה אחרי הספירה, בבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא, שבגמרא קוראים לו רבי. אני לא לגמרי בטוח מדוע זו הבחירה שלי, אולי זה בגלל שבבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא נחתמה המשנה, ושם התבססה היהדות כפי שאנחנו מכירים אותה היום, ואולי זה בגלל האור הרע והענקי שבוקע מהסיפורים על הזמן ההוא, בנוף הגלילי, בין טבריה לציפורי, כשהרומאים שלטו בארץ, ובגלל הידידות שהייתה בין רבי יהודה הנשיא לקיסר אנטונינוס, הייתה ליהודים כאן תקופה שקטה באופן יחסי, והם לא עסקו בענייני מדינה ומלחמה, אלא בעיקר בחקלאות, מרעה, צון, דרך ארץ ותורה. אז הנה אנחנו נוסעים בזמן אל המקום ההוא, ומגיעים ביום אביב לבית המדרש של רבי יהודה הנשיא בציפורי. באוויר מבחוץ מגיעה המולה מהשוק, פה ושם עיזים פועות, כלב נובח.
רבי יהודה דורש, לפתע הוא מריח שום. הריח החריף הזה לא נעים לו. רבי הקדוש ידוע כאדם אנוונטן, אבל קפדן, הריח מפריע לו. ואז הוא אומר, מי אכל שום? דממה בבית המדרש. החכמים מביטים במבוכה אחד אל השני, פיות פתוחים נסגרים, כולם נושמים בזהירות. מי שאכל שום, שיקום ויצא, אומר רבי יהודה הנשיא. רבי חייא הגדול קם ויוצא, כולם יוצאים אחריו, רבי נשאר בבית המדרש, לבדו. למחרת עם עלות השחר, נפגשים בדרך רבי חייא ורבי שמעון, שהוא הבן של רבי יהודה הנשיא. מדוע ציירת את אבא, שואל נוזף רבי שמעון, את רבי חייא? מדוע הגעת לבית המדרש כשריח של שום נודף מפיך? ואז עונה לו רבי חייא ואומר, חס ושלום, אני לא אכלתי שום, אבל ידעתי שאם אני אצא, כולם יצאו אחריי, ועשיתי את זה כדי לא לבייש את זה שבאמת אכל שום. ואם כבר ברבי עסקינן, אז הנה עוד סיפור קטן גדול. על שניהם, רבי ורבי חייא, שהיו מהלכים בדרך, הגיעו לעיר אחת והתעניינו אצל אנשי המקום אם יושב בעיר תלמיד חכם. אמרו להם, כן, יש כאן תלמיד חכם וכדאי לכם לבקר אצלו, אבל תדעו לכם שהוא עיוור. אמר רבי חייא לרבי יהודה הנשיא, אתה נשיא ואין זה מכבודך שתלך אתה אליו. שף כאן ואני אלך אליו. לא הסכים רבי יהודה הנשיא והלך עם רבי חייא אל האיש העיוור. כשנפרדו ממנו, מאותו תלמיד חכם עיוור, הוא אמר להם, אתם באתם לראות את הפנים הנראות ואינן רואות, ובזכות זה תזכו לראות את הפנים הרואות ואינן נראות. ואנחנו עם הזמר הגלילי ניק דרייק, ששר על מקום להיות, Place to be. When I was young, never saw the truth hanging from the door. But now I'm only seeing face to face. But now I'm only gotta get up, clean the place. Green, greener than the hill, where flowers grow and the sun shines still. Now I'm darker than the deepest sea. Just hand me down, give me a place to be. ניק דרייק, Place to be, מקום להיות. יש שיר ילדים ידוע, אני רוצה לומר לכם אותו, שימו לב, לכאורה כאילו זה שיר כזה, שיר ילדים פשוט, אבל יש בו לדעתי הרבה הרבה עומק, עומק ממש רוחני הייתי אומר, אז זה הולך ככה, עוגה, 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 במעגל נחוגה, נסתובב הכל היום, עד אשר נמצא מקום, לשבת, לקום, לשבת, לקום.
the place where you want your slave to go. Show me the place I've forgotten, I don't know. Show me the place where my head is bending low. Show me the place where you want your slave to go. Show me the place. Help me roll away the stone. Show me the place. I can't move this thing alone. Show me the place where the word became a man. Show me the place where the suffering began. The troubles came, I saved what I could save. A thread of light, a particle away. But there were chains, so I hastened to behave. There were chains, so I loved you. Troubles came, I saved what I could save. A thread of light, a particle away. But there were chains, so I hastened to behave. There were chains, so I loved you. ליאונרד כהן, Show me the place. ותוכניתנו זו על המקום, אני רוצה לסיים עם שלמה ארצי, שבאופן מפתיע יש לו נעימה שנקראת מקום, מתוך אלבום שנקרא מקום. שלמה, בכבוד.
אז עד כאן תוכניתנו זה המקום, שהוקדשה הפעם לענייני מקום. אני רוצה לומר תודה רבה לאלמז מנגיסטו על ניהול ההפקה, תודה רבה לאלברט אלגרבלי על הניהול הטכני, תודה רבה לכם באשר אתם שם על ההקשבה, שתהיה לכם שבת שלום ומבורכת. כל טוב וסלמת.